תודה רבה, בוקר אור לכולם. אני גם ידוע בתור המונופול האימתני, הדורסני, בתור עושק העם וגם חזיר לעתים. לצערי. טוב, אני התבקשתי לנסות לתת כאן איזושהי סקירה בקשר, לנסות ככה לפרוס בפניכם את העובדות של מה קורה פה בכלל. אנחנו מדברים עם המון סיסמאות, שומעים הרבה כותרות, אבל ככה לא יורדים וצוללים שנייה להבין איפה היינו, איפה אנחנו נמצאים ומה קורה כאן. אני אשתדל לעשות זאת בקצרה, באופן תמציתי, וכמובן אשמח לענות על שאלות. אז כאן אנחנו רואים בעצם את האופשור של ישראל. צריך לומר שכל הסיפור של ישראל התחיל למעשה במצרים. למה? עד שנות ה-90, בישראל נערכו 513 קידוחים ביבשה. חברות ממשלתיות ישראליות, ישראמקו, נפטה, חנל וכו', קדחו ביבשה ונכשלו פעם אחר פעם. זאת אומרת, כספי ציבור בהיקפים של מיליארדי שקלים ירדו לטמיון בגלל שחברות ממשלתיות קדחו ללא הצלחה. בין היתר יש המון גיאולוגים שהיום רצים ומספרים, הם היו מנהלים של החברות הללו. ואז החליטה המדינה להפריט את משק הגז הטבעי, ובעצם לתת לסקטור הפרטי את ההזדמנות לקבוע לו כללים, ולהגיד להם בואו תחפשו, כדי שאולי אתם תצליחו לעשות את זה. והסקטור הפרטי זיהה מהר מאוד את מצרים. במצרים בתקופה הזאת, באופשור במצרים, שאם תסתכלו פה בעצם בחלק הדרומי של המפה, שנות ה-80, שנות ה-90, עשרות תגליות של גז במים. וההבנה הייתה שהגבול הימי או הגבול המדיני אינו קובע את הגבול הגיאולוגי, ולכן סביר שגם בישראל יהיה סיכוי לתגליות ימיות. יחד עם זאת, לא היה ידע וניסיון בישראל שיאפשר לקדוח בים, ודלק ואבנר דאז פנו ללמעלה, אנחנו מדברים על אמצע שנות ה-90, המחצית השנייה של שנות ה-90, פנו ללמעלה מ-100 חברות בעולם וביקשו את עזרתם בחיפושים של גז טבעי ונפט בים. לצערנו, למעלה מ-90% מהחברות אמרו סליחה, אבל בכל זאת, האינטרסים בעולם הערבי המוסלמי הם הרבה יותר משמעותיים מבחינת אויל אנד גז, ואפילו לא נכנסו לבדוק את הגיאולוגיה. מעט מאוד חברות נכנסו לבדוק את הגיאולוגיה, ורק אחת הסכימה להיכנס לישראל, שמה סמדן, היום מוכרת כנובל. הייתה חברה מאוד קטנה, $500 מיליון שווי בבורסה האמריקאית, שהתמחתה בקידוחי מים עמוקים, בגולף אוף מקסיקו. ויחד עם נובל, הצלחנו בשנת 98-99 לגלות את תגליות נועה ומרי בי, מה שנקרא פרויקט ים תטיס. זה פרויקט של 1 TCF, 28 BCM, שבשנת 2000 בעצם התחלנו לפתח אותו, והוא היה הפרויקט שמפברואר 2004 בעצם הקים את משק הגז הטבעי בישראל. לפניו לא היה חוק, לא היה תשתית, לא היה צרכנים, לא היה כלום. הפרויקט הזה סיפק קרוב לעשור את כל צרכי המשק מבחינת גז טבעי. היה קצת הזרמה של גז ממצרים, אתם יודעים שזה לא החזיק מעמד, ובגדול הפרויקט הזה החזיק את המשק הישראלי לאורך העשור. אבל השינוי המשמעותי ביותר במשק הישראלי היה עם תגלית תמר. תמר היא תגלית שהיא מאוד שונה מתגלית ים תטיס. אנחנו מדברים בים תטיס על עומק מים של 200 מטר, תמר 1,700 מטר עומק מים. סך הכל עומק המאגר קרוב ל-5 קילומטר מה-cutting edge של התעשייה, זאת אומרת בחלק העליון של הסיכון או של היכולת הטכנולוגית של התעשייה. תמר פתחה את הבייסינג הזה ובעצם היא עזרה לנו להבין שיש פה בייסין חדש, אנחנו קוראים לו הלבנטין בייסין, שיש בו פוטנציאל משמעותי לגז טבעי. תמר נקדחה, שני הקידוחים של החיפוש בתמר, העלות שלהם הייתה למעלה $200 מיליון, עם 30% סיכויי הצלחה. זאת אומרת, 70% סיכוי ש-$200 מיליון נזרקים לים. ולאחר תגלית תמר המשכנו לחפש, קדחנו דלית, וכמובן לוויתן, שזה 22 TCF, ודולפין, שזה תגלית מאוד קטנה, ששני BCM,
אפרודיטה, שוב, אפרודיטה זה תגלית של דלק ונובל בקפריסין, שוב, קפריסין יצא ב-2007 למכרז לרישיונות, אנחנו היינו היחידים שהיו שם, וקיבלנו רישיון וקדחנו ומצאנו, תכף נדבר על מה קפריסין בעצם עשתה מיד התגלית, כדי להבין איך הם התנהלו שונה ממדינת ישראל בהיבט הזה, ותנין וקריש. כבר אומר, תנין וקריש אלה תגליות של למעלה משני TCF, נזכיר לכולנו, כל המשק הישראלי קם על 1 TCF מים תטיס. זאת אומרת, למעלה, קרוב לעשור ים תטיס עם ה-1 TCF סיפקה את כל המשק הישראלי. היום קריש ותנין, שזה 2 TCF, לפחות כפול מים תטיס, קוראים לזה סרדין. לצורך הכותרות, לצורך הפופוליזם, מתעלמים. וזה חלק מהדיון שהוא דיון סיסמאות ולא נשען על עובדות. היום המשק הישראלי צורך 8 BCM, זאת אומרת, תנין וקריש יכול לספק לפחות 50% מהצריכה במשק הישראלי, אם אני מסתכל עשור קדימה, לבד. ותמר סאוטווסט. אז אלה התגליות במשק הישראלי. נעבור פרויקט-פרויקט, נבין מה עשינו עד היום. אז פרויקט תמר, כפי שאמרתי, אנחנו גילינו אותו בשנת 2009, ינואר 2009, המשק היה במשבר שהיה חייב גז טבעי כמה שיותר מהר, ומיד רצנו לפתח אותו. יש פה טבלה מאוד יפה, מעין צ'ארט, גרף כזה, אתם רואים את הכדורים הללו? זה ווד מקינזי, לקחו את כל התגליות בעולם בשנת 2009 ודרגו אותם. מה שתראו, את גודל הכדור זה גודל התגלית, תמר היא הגדולה ביותר בעולם בשנת 2009, עומק המים, אתם תראו את הציר, תמר היא העמוקה ביותר בעולם, זאת אומרת, הכי קשה לפתח אותה, ועדיין הגענו, סיפקנו גז למשק הישראלי ב-2013, אחרי השקעה של קרוב ל-4 מיליארד דולר, והתגלית הכי קרובה לתמר, זאת אומרת, שתגיע לשוק בעולם, היא 2016-2017. זה מוכיח, אני חושב, את המחויבות המאוד מאוד גדולה של שותפי תמר למשק המקומי לרוץ ולספק כמה שיותר מהר את המשק המקומי, תכף נסביר גם למה. עוד משהו שמיוחד לישראל לעומת העולם, תמר היא 99.9% אמינות הספקה. תסתכלו על הצ'ארט הזה, תראו שפיתחנו את זה עם מספר רב של בארות, עם צנרת כפולה גם להזרמת גז וצנרת תקשורת כפולה. מה שאתם רואים באדום זה הזרמת הגז, מה שאתם רואים בצרוב זה הצנרת התקשורת. יש פלטפורמות כפולות, הכל, מכיוון שכל המשק הישראלי מבחינה אנרגטית נשען על תמר. אז אחוז באמינות אומר בגדול של 3-4 ימים במשק אין חשמל. אי אפשר להתיר את זה, ולכן אתה עושה משהו שלא קיים בעולם. אין פרויקטים עם אמינות כזאת בעולם. כמובן שיש לזה מחיר ויש לזה עלות. לא מסתכלים על זה כשנכנסים, שצוללים לסיסמאות מלמעלה. עכשיו, דוקטור לנדאו הזכיר פה, תמר הייתה אמורה להיכנס כניסה צפונית. אם תראו, תמר נמצא 90 קילומטר אוף-שור, נקרא לזה חדרה בערך, בין חיפה לחדרה. היינו אמורים להיכנס לצפון בלוח זמנים של שנת 2012, ראשית 2012, בעלות פרויקט של 2.2 מיליארד דולר, ובעצם עם קפסיטי שהוא כמעט בלתי מוגבל למשק הישראלי. ואז הייתה את ההתנגדות הגדולה בצפון, לא פרדיס, לא דור וכו' וכו'. מה קרה? נאלצנו, ופה אני חייב לומר ששר האנרגיה דאז, עוזי לנדאו, אמר, אני לא משאיר את המשק שבוי בידיים של בגצים, בידיים של פופוליזם, אני חייב פתרון, גם אם הוא ייקח מעט יותר זמן, אני רוצה לדעת שלמשק יש פתרון מהיר, וזה הוכיח את עצמו כהחלטה הכי נכונה שנלקחה בקשר עם משק האנרגיה, כי רק ב-2015, אושרה הכניסה הצפונית. זאת אומרת, לכאורה היינו צריכים לחכות ל-2015 כדי לפתח את, להתחיל פיתוח של תמר, אבל הפרויקט הזה נדחה, כי היינו צריכים ללכת 150 קילומטר דרומה, העלות הפרויקט עלתה מ-2 מיליארד דולר לקרוב ל-4 מיליארד דולר, והפרויקט נדחה מראשית 2012 לראשית 2013. בשנה הזאת, רק בשנה הזאת, הנזק שנגרם לחברת חשמל מעלויות דלקים חלופיים, הוא כ-15 מיליארד שקלים. תקשיבו לי טוב, 15 מיליארד שקלים כולנו שילמנו בעודף בחשבון החשמל שלנו. זה לא מספרים שלי, זה דוחות חברת חשמל.
אף אחד לא משלם על זה מחיר. אף אחד לא שואל מי אז לקח את ההחלטה ומדוע. אין שום ביקורת שאומרים, אוקיי, נלקחה החלטה, בוא נסתכל אחורה. שום דבר. שנלקחה החלטה, לא הייתה שאלה של עלות תועלת. שום שאלה של עלות תועלת. וכך אנחנו מסתכלים על המשק קדימה. היום המשק הישראלי יכול לקבל מתמר כאחד BCF ליום, שזה 10 BCM בשנה. חלק מהמתווה הזה, בגלל שלוויתן היום, הכי מוקדם שאפשר לראות אותו בחוף, זה אמצע 2019, והמשק הישראלי כבר בחורף הנוכחי, כבר בקיץ הקודם, גם בקיץ הזה, בשעות הפיק, בשעות שבהם כל הצרכנים צורכים, ובעיקר חברת חשמל, צריכה את כל הגז כדי לייצר יותר חשמל, יש מחסור במשק. יש מחסור כבר היום. חלק מהצרכנים לא מקבלים גז טבעי ועוברים לסולר ומזוט, שזה יותר יקר, וזה יעמיק ככל שיעבור הזמן. אז חלק מהמתווה, וזה נוגע לסוגיה שאנחנו מדברים עליה היום, אנחנו אמורים להרחיב את תמר על ידי הנחה של צינור שלישי ממאגר תמר לפלטפורמות של ים תטיס תמר, באופן שא' יאפשר לנו לספק את המשק הישראלי לא בעשרה או 12 BCM בשנה שאנחנו נוכל השנה לספק, אלא לעלות לרמה של כ-16 BCM בשנה, ברמה שעתית זה מעל 60,000 יחידות לשעה, זה נותן מענה מיידי או יותר קרוב למחסור כבר בשנת 2018, ולאחר מכן להסתכל על פיתוח לוויתן ופיתוח קריש ותנין שיתנו את המענה המלא. אבל נתמקד פה בתמר. תמר בעצם אלטרנטיבת הייצוא שלה, או החוזה הייצוא של תמר, הם פעם אחת אספקה למצרים, נדבר על זה בהרחבה בהמשך, ופעם שנייה תמר אמורה לספק כבר שנה הבאה למפעלי ים המלח בירדן, גז טבעי, לפי הסכם שנחתם ואושר והתקבל רישיון ייצוא בגינו כבר וכו', למפעלי ים המלח הירדנים, נעמיק תכף באלטרנטיבות הייצוא. אבל הסיפור הכי גדול של הביטחון האנרגטי של מדינת ישראל, זה בעצם השילוב של תמר ולוויתן, ואופפולי גם קריש ותנין, ואתם יכולים לראות בעיניים שלכם. כפי שנאמר פה, כרגע אנחנו נשענים על מאגר אחד, עם צינור שמגיע מהמאגר, תוכלי לראות את זה באמצע, הצינור שהולך לפלטפורמות, מתמר, ומשם הצינור שמסומן בתחלת למשק הישראלי. זה קיים. מה אנחנו רוצים לעשות עם לוויתן? אנחנו רוצים להקים אונייה שבעצם מנקה את הגז ומטפלת בגז כפי שהפלטפורמות עושות כיום. האונייה הזאת תזרים גז למשק הישראלי וכן מבחינתנו אופפולי גם לירדן וגם למצרים. האונייה הזאת תהיה בהיקף של כ-16 BCM עם עלות פיתוח רק שלב א' של כ-7 מיליארד דולר. ושואלים אותנו למה צריך יציבות רגולטורית? מדוע צריך יציבות רגולטורית? אז אני אסביר. אנחנו אמורים להשקיע 7 מיליארד דולר, 7 מיליארד דולר, ואת השקל הראשון הכנסות לראות עוד 5 שנים. מישהו מעלה על דעתו שאפשר להשקיע סכומים כאלה בלי לדעת באיזה כללים אתה עובד? בלי להבטיח שאחרי שהשקעת את ה-5 מיליארד דולר או את ה-7 מיליארד דולר לא ישנו לך את הכללים? אין מקום בעולם, ואנחנו עובדים במדינות אחרות בעולם, שזה לא בייסיק, שלא נותנים לך ודאות רגולטורית לחיי הפרויקט. רק בישראל השאלה של ודאות רגולטורית היא בכלל שאלה. אז רלוונטיות לעולם של הכנס הזה. אנחנו רואים בגז הטבעי, מעבר לערכים הכלכליים שלו, שרק נזכיר אותם באמירה אחת, 60% מההכנסות, רבותיי, 60% מההכנסות ברוטו, לא מהרווחים, מההכנסות ברוטו, מגיעים למדינה. ב-40% הנותרים, היזמים צריכים להשקיע את ההשקעות שלהם, וכן לראות את הרווח היזמי. יש פה חלוקה מאוד ברורה של העוגה, והמצב עכשיו, האם אנחנו הולכים להגדיל את העוגה באופן שיהיה 60% ממשהו, או שאנחנו הולכים להטביע את הגז הזה או להשאיר את הגז הזה קבור בים, שיהיה לאזרחים 60% מאפס, מגז ששוכב בים.
זאת השאלה העיקרית שעומדת על הפרק. אבל הגז הזה הוא גם כלי גיאופוליטי במדרגה ראשונה. אני לא צריך לספר לכם איך רוסיה ומדינות אירופאיות אחרות בעצם השתמשו בגז הטבעי שלהם כמנוף מדיני אסטרטגי עבור מדינתם. ודיברנו על זה שאנחנו מתאמר אמורים לספק גז למצרים, ודיברנו על ירדן. אני רוצה להגיד כמה מילים על ירדן, על מצרים ואז על ירדן. מצרים בעצם יש להם 3,000 BCM באדמה, פי שלוש ממה שהתגלה במדינת ישראל. ההתנהלות שלהם בתחום האנרגיה הייתה שערורייתית לאורך השנים. מדוע? כי הם קבעו מחיר מאוד נמוך שלא הצדיק פיתוח, והגז קבור באדמה. אז מה עושה היום מצרים? מייבאת LNG. במחיר של 15 ו-16 ו-17 דולר. אתם מבינים, יש להם גז באדמה, ובגלל שהם קברו את הגז באדמה, בגלל החלטות רגולטוריות שגויות, היום האזרחים במצרים משלמים פי 3 ופי 4 על הגז. ואנחנו עשויים להיות באותו מקום. בדיוק באותו מקום. עכשיו, מצרים חייבת את הגז דחוף כי אין מספיק יכולת לייצר חשמל מבחינת הספקת הגז במצרים כבר עכשיו. ולכן חלק מהמהלך שאנחנו עושים זה ברמה המיידית לנסות לייצא אוף פי גז, זאת אומרת גז שלא נצרך בלילה בישראל או באביב ובסתיו שהביקושים בישראל נמוכים, לייצא אותו באופן מיידי למצרים כדי לעזור להם לייצב את המערכת האנרגטית שלהם, שכמובן לישראל יש אינטרס מאוד מהותי בלייצב את השלטון המצרי, שלא יהיה הפסקות חשמל ולא יהיה כאלה וכאלה שגורמים לכל מיני תזוזות פוליטיות. אבל אני חושב שהדבר המהותי שאפשר ככה להסתכל עליו, ואני אגיד את זה במילה, ואני חושב שכל מי שנוכח בחדר יוכל להבין את זה בדקה. לוויתן אמור לספק בין 60-70% מכלל תצרוכת האנרגיה של ירדן, ובגדול קרוב ל-100% מיכולת ייצור החשמל של ירדן. אתם מבינים שבסופו של דבר מדינת ישראל אמורה לספק לירדנים את עיקר תצרוכת האנרגיה שלהם, באופן שיוריד היום בירדן באופן מאוד משמעותי את מחיר החשמל, כפי שהיה בישראל, ותכף אני אגע בזה, אבל אין ספק שהוא יתרום לחיבור הגיאופוליטי או החיבור המדיני בין ישראל לירדן. הוא יתרום לייצוב הסכם השלום. תמיד מדברים על השלום הכלכלי. חבר'ה, זה השלום הכלכלי. זה השלום הכלכלי. וזה גם מסביר מאוד טוב מדוע האמריקאים מאוד מעוניינים בזה. כי כולנו מבינים באיזה סיכונים ירדן נמצאת, וכולנו מבינים שיש לכולנו אינטרס מאוד מאוד חשוב לייצב את ירדן. אז זה בעצם התוכנית שלנו, דרך מערכת ההולכה הישראלית לייצא לירדן, גז מלוויתן. כאשר פייס 2 של לוויתן, שלב ב' של לוויתן, מסתכל גם על אלטרנטיבה שהיא קצת יותר רחוקה אזורית, שזה FLNG, להגיע למדינות אסיה עם גז נוסלי, וגם אלטרנטיבה של ייצוא גז באמצעות צנרת לטורקיה. ואני יודע שעכשיו יושבים פה אנשים ואומרים, אלה עוזים ברמות אחרות. טורקיה עכשיו, מה הם לא קוראים עיתונים? חבר'ה, ב-2010, שאנחנו הסתובבנו בירדן ובמצרים, אז במצרים היה שלטון מורסי, וכבר אז הם רצו גז ישראלי, ובירדן שהתחלנו לדבר איתם, הם עוד שאלו את עצמם אם אפשר לסמוך על הישראלים. אז אנחנו לאורך 4-5 שנים האחרונות מאוד האמנו בירדן ומצרים, ואני מאמין שזה יקרום אור וגידים, וזה רק בידינו, תבינו, זה רק בידיים של ישראל, כי בירדן ומצרים ההחלטות כבר נלקחו. זה רק בידיים של היהודים פה בישראל, במובן הזה ההחלטות של ממשלת ישראל יאפשרו את הקשרים האלה מיידי, ובלונג טרם, שאנחנו מדברים על 5-7 שנים קדימה, גם עם טורקיה. אז זה מבחינת הסקירה הזאת, נשמח לענות כמובן על שאלות.